ברוכים הבאים לפסטיבל דוק אביב ה-22. אנחנו שמחים לארח בפסטיבל את ישרי אלפרין, במאי הסרט פצצות בדרך לסוף העולם, שחוגג איתנו כאן 20 שנה ליציאתו. אורך השיחה יהיה חצי שעה. אנחנו מזמינים אתכם להשאיר שאלות באזור של ה-Q&A, שימו לב, לא באזור של הצ'אט, של ה-Q&A, ומקווים שתהנה, ושוב תודה לדוק אביב על האירוח, ותודה לך ישרי, שאתה מארח אותנו כאן בביתך. תודה רבה רון, שאתה... יש לנו אקו. יש לנו אקו, מקווה שהוא לא יפריע, אולי תבטל את הזה. תבטל את שלי? טכנון. ואתה תשמע אותי? רגע, אקו קצת ישתחרר. אוקיי. זה מהטרנסמה. כן, אז שוב תודה, כיף להיות פה, כיף להתארח אצלך. ישרי אלפרין עשה כמה סרטים מאוד משמעותיים ב-20 שנים האחרונות, כמו רקדנית עמוד וסרט שזכה בדוק אביב לפני מספר שנים, כמו ילד מותר, כמו הנמר האחרון, אבל הסרט הראשון שלו היה פצצות בדרך לסוף העולם, שהנה 20 שנה אחרי, עדיין הסרט הזה, רון, אתם עדיין עם אקו, כותבים לי. אז צריך שם לבטל את הסאונד. לא תשמע אותי בכלל. למה? אתה דרך זה. אוקיי, אז אנחנו מבטלים. אוקיי, שומע את הרגע. מיוט מרדי. שומעים עכשיו יותר טוב? אתם שומעים אותי? אני זוהים לך? כותבים כן. אוקיי, סבבה. טוב. אז במקרה והיינו באקו קודם, אני שוב אמנה כמה מסרטיך הבולטים, ישרי, רקדנית עמוד הסרט הנהדר, זוכה דוק אביב, נמר האחרון, ילד מותר, והסרט ה... אני לגמרי באקו אצלך. אבל אני ניתקתי. וואו. אוקיי. אבל התכנסנו פה לדבר על פצצות בדרך לסוף העולם. כן. אולי נתחיל ממשהו אקטואלי שניתקתי עכשיו. אתה ניתק? כן. אני רואה אותך. איפה הימים שישבו בבתי קולנוע? לא רואו דברים. אתה בטוח זה ניתק לך? כי אני רואה אותך. אתה לא מנותק, תמשיכו, הכל טוב. אוקיי. טוב, אנחנו קצת דור שהיו יושבים בעולמות, ומדברים על תרום עידן בלי המחשבים, אז תספרו לנו. אז שמעתי שהייתה צריכה להיות המקרנה בתדר. היא בוטלה. מה קרה? מסתבר שהגוף מממן, או שנתן חסות לאירוע, לא הסכים שהסרט יעיות, מה שקיבלתי הודעה, שהייעוץ המשפטי החליט שהסרט מעודד צריכת סמים. והוא היה צריך לרדת מהתוכנית. וזה קצת החזיר אותנו אחורה, בדיוק לפני 20 שנה, ככה הסרט התחיל, בתור פרויקט... מתי באמת הסרט התחיל? מתי התחלת לעבוד עליו? אני חזרתי מהארץ ב-97, מניו יורק, למדתי בניו יורק. הבאתי איתי מצלמת DV, VX1000, שבדיוק יצא לשוק, בדיוק יצא לשוק, ה-VX1000, והגעתי לארץ, התחלתי לעבוד ברשות השידור אז בזמנו, לעשות להם כל מיני כתבות. לא עשית סרטים לפני זה, זה הסרט הראשון. אני לא התעניין בדוקו לפני זה. כשלמדתי קולנוע, לא הלכתי לשוב לדוקו. עשיתי איזה סרט אחד, כאילו, מישהו, חבר שלי, מישהו שאין שום סיבה לעשות את הסרט הזה. ואז היה לי את המצלמה, התחלתי לעבוד קצת לתוכניות ילדים ונוער, כי אז המצלמה דיבי, למי שלא מכיר, זו המצלמה הראשונה שיצאה כאילו סוג של מצלמה ביתית עם איכויות שידור, כאילו, גם על עצמות הדיגיטליות הראשונות, ה-PX1000, המיתולוגית. אז אני הייתי, אני חושב, הראשון או השני שהביא אותה לארץ, ואז עבדתי קצת בתור פרילנס וכמה כתבות לרשות השידור, ואז... פגשתי את ישראל סגל ואמרתי לו, בוא, אני רוצה לעשות כתבות ליומן. עשיתי לו איזה כתבה, היה מבסוט. אמר לי, מה אתה רוצה לעשות? אמרתי, תשמע, יש את הסיפור של הטרנס. אני הכרתי את הטרנסות בתור... מתחילת דרכו, כאילו, בתחילת שנות ה-90, הצוות הראשונות, וידעתי שזה סיפור שאין אותו בחו"ל, שאין אותו בשום מקום אחר.
רגע, איך נחשפת לעולם הזה? אני נחשפתי לזה, כי זה הדור שלי, כאילו, מה שנקרא, היינו, כמו שאומר בסרט, הדור ראשון שהשתחרר לי לבנון, כאילו, קצת נחשפתי לזה במזרח, ועד בארץ, כאילו, היה בן גם חבר שלי, ארגן טל כהן אלו, ארגן את המסיבה הראשונה במצנים. מדברים על שנת? 90. 90? אני, הוא לארגן את הפרישון המתך, אני בדיוק בסוכות, בדיוק עכשיו, סוכות לפני 20 שנה. זאת לפני הסכמי אוסלו אפילו. כן, כן, הרבה לפני הסכמי אוסלו. היה, הטרנס התחיל אז ב... בניצנים, ואז גם היה במועדון המטרו, שהיה מועדון מתחלני, במועדון של הומואים, ששם יצאו גם מסיבות פעם בשבוע, עם די סבס וכאלה. ומה ראית במסיבות האלה שאמרת, זה סרט? קודם כל ראיתי משהו חדש, אנחנו באנו מתוך שנות ה-80. שנות ה-80, ומי שזוכר, היה מאוד מדוקרות. כולם נפשו שחור, אתה יודע, כל האווירה הזאת, שנות ה-80, כולם... פינגווין. במקרה הטוב, מידבר וכאלה. אז פתאום, קודם כל הסאם, אני נכנס למקום, תשמע רק אתה כבר, תביא שתשמע משהו חדש, שלא שמעת קודם, ופעם השנה ש... והאמת היא זו תחושה שאתה נמצא בתחושה, אני מתאים בתוך משהו שהוא חדש. מה שגם באמת, שזה גם, עושים את זה שהיה ישראלי, כאילו, זה לא בא משום מקום אחרי, זה לא היה חיכוי של איזה משהו, וכזה זה פשוט היה משלנו, משהו חדש, אז באמת התחושה אחר כך גם עדיין, הייתי כמובן שהסיבה כבר, כשלקחתי טריפים, לא כל הבנתי שיש כאן איזה, איזשהו משהו, מאוד מעניין, מאוד תרפוטי, מאוד זה, כאילו הייתי בכמה מסיבות, הייתה תקופה שהייתי משקעת טרנסאווי מן המיליאן, וכזה נסעתי, ואז נסעתי לחול, נסעתי לא, הגעתי פה, הגעתי שם ולמדתי כל נוער עשה. ואז חזרתי לארץ, ועכשיו שזה משהו באמת שהוא לא, הוא כאילו ישראלי, אבל לא, לא מדברים, אנחנו לא זה. אז... אז בוא, בוא תספר לנו קצת, באמת, אולי תחזיר אותנו רגע לאווירה הזאת של סוף שנות ה-90, זה... זה תחילה שנות ה-90, סוף שנות ה-80. לא, אתה מתחיל לעשות את הסרט בסוף שנות ה-90. אז זהו, אז אני מגיע ואני אמרתי סגר, בוא נשאר, זה כתבה, הוא נדלה. מדברים, היה ערוץ 2 כבר? לא, זה התחילה של ערוץ 2. אז היומן היה, יומן שישי היה... ועולם דוקומנטרי בישראל קיים, סרטים דוקומנטריים? כמעט ולא. כמעט ולא, אני יודע, היו, אתה יודע. בוא נגיד, ביבי בכלא עוד לא היה. ואז אני עושה את ה... אני התחל לעשות, הבאתי לו כמה פתאום הוראה, עם דלק ראת הבחורות, לסבות עם הרבנים מאחורה, והמסיבות, ופתאום מדברים על סמים, אף אחד לא דיבר על סמים, היה אסור לזה ולא סמים בפתח תקופה. שאותי זה עניין אותי עניין של סמים, בוא נגיד, הצד הפוליטי, המוזיקה, אני מאוד אוהב אותה בכל, אבל אני יותר באתי עם הכיוון של הלגליזציה וכל המלחמה נגד הסמים שמאוד עצבן אותי. ואז עשיתי כמה ימי צילום, הבאתי כמה דברים מהביבי, יצאנו לשם, הגענו ל... והתחילו לשדר פרומואים, טרנס, לא סתם מדע כל השבוע, התחילו להריץ פרומואים ליומן, התחלתי לראות... עשית כתבה שרבע שעה ליומן. זאת הייתה התוכנית, כן. ואז בחדר אחד כבר התחיל, ואז יש שם איזה קטע, מי שראה את הסרט, יש קטע שמושבים מתחת לסרחה, והאימא אומרת, אימא, זה שייתנו להם לעשן, ואבא זה. מאוד התעצבנו, עד באותה תקופה אסור לדבר כאלה, אבל מה פתאום לא יגידו אצלנו שסמים זה טוב, שמותר. קיצר התחיל איזה ויכוח ביני לבין סגל, או העורך של התוכנית, זכרונו לברכה, באמת היה איש יקר, אבל בעניין הזה... זאת אומרת, אתה רצית, יום שישי בערב כולם יושבים, ואחרי שרואים קצת פוליטיקה וקצת זה, פתאום יספרו לאנשים ישראלים שלא שמעו על זה לפני זה, שיש טרנס ויש סמים. פסיכדלים שאנשים לוקחים במסיבות. תראה, אני לא רק פסיכדלים, אותה תקופה גם אפשרה לדבר על גראס. גראס? אז היות וכבר, הסמים כבר התחילו להיות חלק מהתרבות של המפחות הביטה, התחילו להיות מהתרבות, זה כבר לא, כאילו, בתוך... החברה זה כבר לא היה טאבו כמו שזה היה מחוץ בתקשורת. גם שהוא להביא את המסר הזה שאפשר, ואותה כבר כאילו רק את הבנדה מן היישוב לא יכול לקחת סמים, זה רק אנשים הפושעים וכן, אתה לוקח שחטה, אתה גומר בהירואין, כמו שהם מדברים על דברים אחרים. באמת הכתבה, באיזשהו שלב ביום חמישי בערב, כאילו סגל אמר לא, אז אנחנו נביא מומחה לרשות למלחמה בסמים שיסביר, ואני לא הסכמתי, וזה, בלגן שלם, העיף אותי מהחדר עריכה. אני הוצאתי צו מניעה נגד שידור הכתבה שלי, פיתרו אותי,
אז אמרתי, טוב, אני חושב כבר לעשות מזה סרט דוקומנטרי. וככה זה נולד למעשה. אבל איך מממנים סרט דוקומנטרי בשנת 1999? אז היתרון היה באמת שאני הייתי במקום אחר, זה נכון, כל כך הייתה מצלמה, שהבאתי אותה מאמריקה. שזה דבר חשוב, נכון? הייתה לי מצלמה באיכות שידור, שאני יכול לצאת לצלם, אני גם באתי לפני זה, לפני שנסעתי, היה לי רקע של צילום, אני באתי בתור צלם סטילס. אפשר לומר שחלק מהמהפכה הדוקומנטרית שהתחילה בשנים האלה, זה נבע מהמצלמות האלה? זה בדיוק, היה שני דברים שבו, קודם ה-VX יצא, ה-VX1000, המצלמת ה-DV הראשונה, זה היה קלטות. הקלטות הקטנות, ה-DV. הקטנות האלה, אז אחת עלה 90 שקל קלט. ומה היתרון של המצלמה הזאת? שהיא נתנה את הרזולוציה של הבטות בשלושת הבאים, ששבוע לכתב ומאוד גדולות, ואתה מחזיק אותה ככה. אתה מחזיק אותה ככה, יש לה גם סאונד טוב. פחות מבהילה, בן אדם אחד יכול להפעיל אותה. בן אדם אחד יכול להפעיל אותה בלי בעיות. היא לא מאיימת, אתה לא אותו מצלמה, אתה אחד מהחברה, אתה רוקד, ואתה מדבר ואתה מסביר מצלמה. זה דבר אחד. ובמקביל היה, טרמיר יצאה כבר, ואז יצא כרטיס וידאו, BC30. שפתאום היה אפשר גם להכניס אותו למחשב ולערוך על המחשב, כאילו, אני צריך, את הסרט אני ערכתי על המחשב האישי, כאילו, עם 30 ג'יגה, זה היה מחשב נורא יקר, שאתה עם 30 ג'יגה, עם פרמירה שהייתה נורא מסובלת, אבל היה אפשר, כאילו, זה גם משהו שאי אפשר היה לעשות לפני זה. אלא כן היה לך מערכת קאט-טו-קאט. אבל אני מניח שכתבה עם השבוע, מה, צילמת יומיים, שלושה? לא, אחרי זה המשכתי לצלם, אני המשכתי עם החבר'ה. היה לי את השלושה... בעצם, ברגע שהכתבה נעצרה, התחילה העשייה של הסרט. כן. כתבה, אני אמרתי, טוב, אני חושב את הסרט של הסרט, הגשתי את זה לקרן החדשה, קרן שלכם עוד בזמן עם אורון בן דוב. לא שכה כמה דיברתי, יודע, זה 20,000 דולר או משהו כדי לעשות את הסרט, כל הסורים הזה ואחרים. ועקבתי אחרי. אוקיי, רגע, עכשיו, איך מתחילים בכלל? הרי אין מסורת דוקומנטרית אז בישראל. איך אתה מוצא דמויות? תראה, אני... שכנע אותם להיכנס לסרט, הם יודעים בכלל מה זה סרט דוקומנטרי. יודעים ולהדיר, באמת אותה כפה אנשים יותר כן, בהתחלה אף אחד רוצה להצטלם בתל אביב, שקצת בסצנה ידעו שאני לא מאלה שאומרים אין סמים. אז היה הטרנד היה להגיד אין סמים בטרנס או זה וזה. אני, כאילו, לא באתי להגיד שאין סמים, באתי להגיד יש סמים וזה לא נורא כמו כך. כאילו, זה היה זה. וכולנו, אז כל התל אביבים, כל הסצנה לא הסכימו להצטלם. אני כבר לא זוכר מי הציג אותי לברטו ויוני ורוטה שם בקריאת, אבל הם זרמו את אמור, יאללה, וויקאם, בוא הכניסו אותי. אליהם קיבלו אותי במה שנקרא כמו משפחה. ואז אני אמרתי, אני אקוב אחריהם. בפריפריה. כן. זה גם היה משהו. הקטע, זה היה קטע פריפריאלי, כאילו הקטע של הטראנס, כאילו באמת שהוא... התל אביבים חיכו את הפריפריה. כאילו. וזה גם היה כאילו בדיעבד, כאילו זה לא שזה היה אג'נדה, אבל בדיעבד הקטע שבאמת להראות אנשים מפריפריה שיוצרים תרבות, ולא בקטע של פריפריה, עליהם זה היה נחמד בדיעבד. אבל למרות שאני צילמתי עוד הרבה יותר, אני צילמתי לפעמים באותה תקופה, זה היה כאילו גם סוף האלה, והיה יואב בן דור, וצילמתי אומני טראנס, ונמרוד קרת, אז הראשון שהתחיל לדבר על לגליזציה, היה ליגלייז, כאילו, אז צילמתי המון. אוקיי. ובעריכה, כאילו, באמת זה הכל להזדחך, אמרתי, אוקיי, הסיפור שלהם הוא הסיפור שצריך... זאת אומרת, אפשר להגיד שזה היה סרט שלמדת בעצם איך עושים... למדתי, כן. איך אתה עושה סרט דוקומנטרי, ומה, אולי תספר לנו קצת על... איך אתה עושה סרט? זאת אומרת, אתה אומר, אתה מצלם הרבה חומרים? כן, אני נכנס לסיפור כאילו שמעניין אותי, ופשוט נמצא שם, ומצלם, אני מצלם המון, גם בגלל שאני מצלם לבד, אני גם עורך המון, ואני גם מתבחבש המון. אני עושה, אני קורא לזה דוקטורט, עושה איזה דוקטורט, ובסבא הזמן זה הכל היה, כאילו אני עושה סיפור, אני עושה תחקיר, ואני עושה את הכל, ואז הכל העניין של המחווה בסלים לא מעניין, ואיך שאתה עד נולד, כאילו, היום הייתי פה עושה מזה סדרה, אוקיי? אבל כאילו, מה שנקרא קולנוע גרילה, אתה קורא לזה, נכון? כן, זה הגרילה, אבל מי שעזר כנאי, באמת היא היה צרפתי, שנכנס בתור עורך, כאילו, באיזשהו סרט הזה. אז הוא עבד איתי, כאילו, חלק גדול מהסרט הוא עבר איתי, ולימד אותי הרבה, כאילו, דברים שלא ידעתי, כאילו, הלך לבנות סצנה, והדברים האלה, כאילו, כל הנושא הזה של סרט שמאז המקום של סרט, זה רק סצנה אחרי סצנה, סצנה, כאילו, לא לחזור לאותם רואיין, ולא כאילו לבנות. סצנה, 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 סיכון, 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 מבנה כאילו כמו דרמה. כמה זמן אתה מצלם, עוקב אחרי הדמויות שלך? זה היה סביבות ברוטו שנתיים, אני חושב, כאילו. מה שקרה, הילה הדוקומנטרית נכנסה כמו שהיא בדרך כלל נכנסת, כאילו ב-98 או אם אני לא טועה, המשטרה החליטה
להילחם בתופעה, ואז התחילו המון פשיטות, ואז הייתה הפגנה הגדולה שיתנו צ'אנס לטרנס, וכאילו, אני כבר ראיתי כבר בתוך זה, אז יצא לי... צ'אנס לטרנס, 2098. לדעתי זה היה 98. 98. זה כבר חלק מתוך הסרט. זה הקשנדו של הסרט. כן. מה זאת אומרת, היה לי כבר, בדרך כלל, כל הייתה... אבל איך שכנעת, נגיד, אנשים... יודעים שזה כאילו חוקית אסור, איך הם מסכימים להצטלם? אז הם לא הרבה הסכימו, היחידים שהסכימו, זאת אומרת, היו ברטו, יוני ורביטה. ומה יש בהם שהופך אותם לדמויות כאלה שמיד כאילו אנחנו מתאהבים בהם? קודם כל יש עם סבב, נורא נחמדים, ואתה יודע, נורא נחמדים אלה, אני פחות מאמין בקטע של הדמויות, של הקאסטינג, של דמויות, לחפש את הדמויות בקומנטריות וזה, כאילו מי שנמצא, בתוך הסיפור הוא הדמות. הם היו חלק מהסיפור, הם הקימו חברה, הם התקלו בזה. הם לא היו בסוף, אנשים לא נחמדים, בסך הכל. אבל תמיד אני אומר, כאילו, כל העניין הזה של לחפש ולעשות קאסטינג, דמויות בקומנטריות, ראים, ראים, היו עושים קאסטינג לכוכב ילדים, אף אחד לא לוקח יובל מגולבה. אוקיי. אוקיי, והילדים מתים עליו. זאת אומרת, כאילו, זה לא קשור. אם אתה בסיפור... אם הדבר עצמו. אם הדבר עצמו. כן, אז זה מה שהופך אותם לדמויות, אבל עדיין צריך להיות איזשהו אינטראקציה. הם היו, קודם כל, יצא ואני יודע שהיה שם, גם הכימיה ביניהם הייתה טובה, הם גם אנשים שיודעים לדבר, לחלק את מה שעובר עליהם. והם היו בתוך אקשן, אני מאמין סרטים שצריך להיות בין אקשן. אני יכול להיות בנו בתוך סיטואציה של אקשן, או מה שעשינו, ובסוף היה... כמה זמן אתה עובד על הסרט? האמת היא זה, כולה זה שנתיים וחצי, שמבחינתי זה סרט מאוד זריז. וואלה. הסרט נגמר בדיוק גמרנו את הקרן דוק אביב 2000. וואלה, הוא היה? הוא הוקרן בדוק אביב? הוא הוקרן בהצגת חצות, גם עד בגלל הסמים וזה, אז גם מחוץ לתחרות. וואלה. כן. אבל היה הצגת חצות, ואז... באמת, כאילו היה הוצרה לחוד רוצה לשדר אותו. ואז באמת, פיני... נשים אותי גמר על זה, כל אמר יאללה בוא ננסה את דוקו, ניתן איזה 50 בחצות, היה 50 בחצות פצצות, קראנו על זה. וזה התחיל לרוץ, זה פשוט היה מטורף, כי כל הקט, נגיד כבר ביום ראשון, לאחד לעשות כרטיסים. וואלה, אז איך דבר כזה קורה? זאת אומרת, כי אנשים רצו לראות, אנשים... איך שמעו על זה? כאילו במעגלים של הטרנס? כן, זה הגיע לבעיה, זה כתבות מפרגנות בעיתונים, כאילו היה לזה, כאילו, אתה יודע, זו תקופה, כאילו, העיתונים היו פחות שמרנים מהיום. אתה יודע, העיר נורא כתבו על זה, לא תאמות. דיג'ר, כאילו, היה במקומונים, כאילו, תפס חזק. ובאמת היא הגיעה ואז, אמיר מאור, לא אמיר, יוסי עזרת, מ-ICP בזמנו, אני חושב, לא יודע, עכשיו הבת שלו ראתה את זה או משהו, והוא אמר, שמעתי שסרט עדית, הוא קרה, וזה נמכר אליהם, ואז היא שודרה, אז שודר ב-ICP המון פעמים, ושודר ב... מאז שודר הרבה מקומות, והאוזן השלישית שהקלטת זה... שבכן נמצא סבתא, הלב הכי מוסקרת שלהם של הסרט. מדהים. אז כאילו מה... אתה יודע, הרבה אנשים חולמים לעשות סרט שיהפך להיות קלט. מה הופך סרט לקלט? כאילו במקרה הזה, כלומר, אתה יכול להסביר כאילו מה גרם לסרט הזה בכל זאת, הרי הוא נעשה בצורה מחתרתית, הוא, אתה יודע, התחיל פה, התגלגל לשם. מה היה בו שהפך אותו ל... אני חושב שהכנות, הכנות של הגיבורים. החן שלהם, גם הנושא, שהוא נושא שבאמת לא דיברו עליו ולא התעסקו איתו. ואתה יודע, אנשים רצו לראות משהו חדש, אני חושב קצת, אתה יודע, גם אולי סגנון, וזה בדיעבד אפשר להגיד, שקצת היה רענן, אבל בעיקר הנקודה הבאה, אני חושב שאנשים, בהתחלה הם היו בשוק, איך אפשר לדבר ככה עשינו, אני חושב כאילו, כל דבר ציפו לנו-נו-נו. והנו-נו-נו לא הגיע בשום שלב. בסוף יש, באמת, נו-נו-נו כאילו של החיים, אבל זה יותר נו-נו כלפי הממסד שעצר אותי, אני חושב נו-נו כלפי יוני. כן. זאת אומרת, נגיד, אנשים שהיו חלק מהסצנה וחיו את הטרנס, רצו לראות איך העולם שלהם מתורגם בקולנוע, ואנשים שלא, אולי זה גרם להם, אתה יודע, נורא להסתקרן, רגע, מה קורה שם במסיבות האלה? אתה יודע, זה... סמין, זה בקטע של הטרנס, סמין, טטטה, זה כאילו מייצר איזשהו הייפ מסוים. בקטע של הטרנס. בוא נראה איך זה נראה באמת, כאילו. והיה כמובן גם את הקטע של הסמין, שכולם הזדהו איתו, כן.
אז באמת התחילה הפריחה הגדולה של... אני אגיד, הפריחה הגדולה התחילה כמה שנים קודם, את הסמים בארץ, כאילו, זה היה באמת... שהתחיל להגיע האקסטזי, בגיל הפסיכדלי וזה, ואז היא נגיד, התחילה קצת מלחמת המפרד, קצת לפני זה התחילה, שהגיע האקסטזי, זה שינה את כל הארץ פתאום. ואז זה גם היה טרנדי כאילו לעשות בזה, אתה יודע, זה היה... תגיד, ומה קרה מאז בעצם בסצנה? אתה כאילו נשארת חלק מהסצנה אחרי שתיעדת אותה, או שכאילו עברת הלאה? עברתי הלאה. אני רואה, אני עוקב, אני שומע, אתה יודע, הטרנס יש לו, הוא חוגג עכשיו 30 כמעט, עם עכשיו מ-1990, אנחנו חוגגים 30 שנה, זה תמיד בעליות ומורדות, יש לזה כמה שנים טובות, ואז המשטר מחליטה לחסל את זה, ואז יש כאילו הרבה פשיטות, ותאומים כאילו למפיקים הגדולים כאילו לעוף לפשוט הרגל, ואז מתחילות פעם קטן כאילו, באיזשהו מקום המשטרה גם שומרת על זה קצת סקסי, ועכשיו אני יודע שיש המון, כמו קורונה, שיש המון מסיבות והמון... תגיד, אבל מה, מה, מה הקסם של הטרנס הישראלי? זאת אומרת, יש שם משפט שפותח את הסרט בין ביבי לרבין, ישראל הופכת ל... הפכה ישראל למעצמת טרנס. אני חושב שאתה גם אומר בגודל של לבנון או משהו כזה. כן, תראה, אני יודע לי את התיאוריות, באמת קיבלתי את זה לקטע של לבנון, בקטע של עד מכן לבנון, אחרי הצבא, טיול, אחרי הצבא היה כאילו סול לדרום אמריקה, כאילו טיפוס, טיול יותר הישרדותי, מקסימום נאבד בטוויצ'י, חזרה בטוויצ'י היה בטוויצ'י. אחרי לבנון היה כל הקטע רק נלך למזרח מתפסטל יותר, כאילו, אז זה אז חיברתי את זה. היום יש עזר בזה, קודם כל ישראלים סטלנים בו. למה? למה ישראלים סטלנים? מה הופך אותנו לאומה סטלנית? כי אנחנו שותים פחות על התורה. אוקיי. אתה יודע, אפשר להגיד, מתחים וכל העניינים האלה, אתה יודע, נגיטרץ הוא באמת חזק בפורד, כל הדדע, במקומות שיש בהם בלגנים הוא יותר תופס. היה... וגם כל הארגון, כל המסיבות טבע, זה מאוד עשרים, זה איתורים, וכמה חבר'ה זה להגיע עם איזה סובר או מודל מתן זה זהב, ולהביא גנרטור ולהביא זה ולהודיע לכולם, זה מאוד ישראלי, כאילו, ההתארגנות. תשמע, אם אתה רוצה הדג גם, אתה יודע, העניין שעובדים במעגלים באותו קצב ונכנסים לטרנס, זה לא, אתה יודע, לך לבני ברק יש לך את זה, בכל טיש, בכל זה, אתה יודע, הדרך להיכנס לטרנס, דרך קצב, הוא קיים אצלנו בתרבות מאוד חזק. כאן נוסף הסמים קצת. אז זה עונה על איזה צורך תרבותי חברתי של שכבת גיל מסוים, זה לא, הרי זה לא עניין ג'נדרי, נכון? הרוב גברים. הרוב באותה תקופה, לא יודע איך קורה. היום באותה תקופה היה, הייתי אומר, 80% גברים. שהגיעו, שזה גם היה עוד מעניין, אתה יודע, חבורות עם גברים, ומתודלקים וזה, וכמעט ולא היה אלימות, וכמעט ולא היה כלום, וגם... בקטע של דתיים, חילוניים. הכל, דתיים, חילוניים, ערבים, אתה יודע, זה לא שלא מדי פעם מישהו פוצץ על הדי-ג'יי, אבל בסך הכל זה היה מאוד, אני זוכר שעוד שצילמנו, שם יש סצנה שאנחנו הולכים לכרמיאל, והם רוצים אחרי המסיבה, ולא נותנים לפחות למסיבה, אני זוכר באותו סוף שבוע, בעמק האלכוהול, תראו איזה שלושה, אתה מבין. אז... אז צילמת שנתיים? בערך? צילמתי איזה שנה אחרי שנתיים. ערכת שנה? ערכתי עוד איזה שנה ומשהו, ו... יצא... 50 דקות, נכון? 52. אוקיי. זה היה הספוט. יש גרסת במאי? ארוכה יותר, או שזה כאילו... לא, זה היה... הקטע היה 52, זה נושא הרגישה, זה נראה. כן. אוקרן בחול, נגיד? כן, כן, אוקרן, במון. וואלה. לא, הוא תפס, הוא תפס, כאילו, בין הטרנסיינט. יש אותו בדיבוב לפולנית. אוקיי. ואם היום, נגיד, אם היום... הולכים לעשות סרט על עולם הטרנס. כן, אני יודע, אני עוד הרבה תמיד קשים אליי, כל הכלל שעושים עבודות סמינריות, כל מטרנסיים, כל אנשים שמתעניינים. וכולם, טרנס היום הוא לא מה שהיה פעם, אני רואה את הסרט, והיום הוא היה מתמסחר כל הפעם. אני אומר, לא יודעת שם אותה, מהמסיבה השנייה בטרנס, כולם אומרים, הטרנס היום הוא כבר לא מה שהיה פעם. אז זה כבר... נוסטלגיה היא לא מה שהייתה. בדיוק. אבל... תראה, אני חושב שה... אם אתה אומר שזה חלק מהאופי הישראלי, משהו שעמוק אצלנו בתרבות, אז כאילו, אולי יש לזה, יש לזה תחליפים, אם זה לא מה שהיה פעם, זאת אומרת, מקומות אחרים שהדור הזה, הדור החדש, מחפש
או להתפר... לא רק זה התפרק, להתאחד שבטית אפילו, באיזשהו אופן. אוקיי, אני חושב, אני לא חושב, אני אתן הרבה קרדיט לטאנץ, או לא רק לטאנץ, כאילו, למסה של ה-MDNA ואלה שהם נשפחו כאן בתחילת שנות ה-90, שזה פתח, זה הפך את ישראל למה שהיא היום, אתה יודע, כל המפקה של ההומואים וכל זה וכל זה, זה הגיע משם, לטעמי לפחות, כאילו, אנשים, גם החבר'ה רואים בסצנה, זה טבריה, כאילו, אתה יודע, היה כאן מאוד סגור. היה, כולם, כל התקשורת וזה, זה היה תקופה. היום קצת יש רגרסיה, אתה יודע, עם כל מיני הפייסבוקים וכל העניין, השני הוא שמרנים ונודניקים. זה קצת מזכיר לי כשאתה מדבר ככה, זה כאילו מזכיר כאילו כמו שאנשים פעם דיברו על ה-60s. בדיוק. זה הייתה התחושה. הגיעו הסמים, הגיעה אהבה חופשית, אנשים פתאום ראו מחוץ לגבולות הקונפורמיסטיים של החברה. כן, תראה, אני חושב שוב, עד פייסבוק, שהרס את הכל והחזיר אותנו להיות חברה של נודניקים, הם היו עצן. אבל אז יואב בן דב, זיכרונו לברכה, זיכרון צדיק לברכה, הוא היה לו תיאוריה שוב, אנחנו גם היינו לקראת סוף האלף, התחיל המחשבים, והייתה בן תחושה של עידן נדלי, והוא הולך להיות משהו חדש. והוא היה לו תיאוריה שאני מאוד אהבתי, שהוא תמיד דיבר על, גם בקטע של סמים פסיכודלי, הוא אמר, תראי, המחשב הוא מכונה חדשה, שהגיעה. פתאום יש מכונה שעושה הכל. המכונה היא אותה מכונה, וזה תלוי בתוכנה. אותה מכונה, אתה יכול לערוך מוזיקה, ואתה יכול לערוך סרטים, ואתה יכול... כאילו, היא גם מכונת כתיבה, והיא גם זה, והיום אתה יודע, היא כבר הכל, כאילו. אבל זו אותה מכונה, אתה רק מחליף לה את התוכנה, והמכונה היא נהיית מכונה אחרת. וזה כאילו גם חלק מהחוויה של הפסיכודליה, כאילו אתה... כאילו, היכולת שיכול להיות כמה אישויות במקביל. אתה יכול, אוקיי, אני עכשיו לוקח כדור, מסוים, נותן לי 8 שעות של איזה טריפ מסוים, שאני לא, אני נכנס אליו במודע, אני יוצא אליו, ואז אני חוזר להיות מה שהייתי לפני זה, אתה יודע, פקיד מאושר בביטוח הלאומי. אבל העובדה הזאת היא שאפשר להיות כמה אישיות ביחד, וזה, כאילו, הכדור זה התוכנה לצורך העניין, אתה לוקח את הכדור, כמו שהם גם מאוד מפרטים, אתה יכול לקחת כדור שיגרום לך לצחוק, ואתה יכול לקחת כדור שיגרום לך לחשוב, ואתה יכול לקחת שם את כל התיאוריה. היום הפוליטיקה של הזהויות, וזה קצת החזיר אותנו אחורה, כאילו, כי פתאום אי אפשר להיות כמה דברים ביחד, אתה כזה, מה אתה כזה, מה אתה כזה. אבל זה בסרט הזה. אוקיי. אבל התחושה באמת הייתה עד סופר, עד פייסבוק, שקורה משהו מעניין. כן. ואתה חושב שזה משהו השתנה בעצם, כאילו משהו דאח בעצם. מבחינת התחושה של החופש, של הגבולות. כן, גם אז היה פרשוניות. היום אתה יודע גם שאני מסתכל קצת איך שמדברים על הסמים והתלהבות, היום זה קצת פחות, כי אתה יודע, זה כבר באמת נהיה... יותר נפוץ. יותר נפוץ ויותר סטנדרטי. כן. ברמה הסוציולוגית, לא יודע מה... כן, טוב, היום MDMA משמש כבר בטיפולים פסיכיאטריים. הוא גם התחיל משם, נשמע. כן. התחיל את טיפולים פסיכיאטריים, ואז נהיה לו חוקי. גם ה-LSD התחיל כתופעה, אבל כן, עכשיו... אז מה אתה רואה? אתה רואה, אנחנו עכשיו בתקופה מאוד, אבל נראה לי, מעבר לפינה יש... תמיד יש גל חדש. כן, יש משהו חדש, ואני יודע שעכשיו היום, גם בגלל הקורונה וגם כל שמון מסיבות, זה אחד ה... אבל אתה יכול לפעול למסיבה בבלפור, מסיבה בתיארות, זה מה שנשארנו לבלות. אבל אם תנסה כאילו לתמצאת, אנחנו צריכים לסיים עוד, כאילו מה הזווית שאתה מחפש תמיד כיוצר דוקומנטרי, ולא רק בסרט הזה, גם סרטים אחרים, כמו, כמו נאמר, סרט שעשית... הלב שלך. יש גם. הזווית שמיוחדת אותך כדוקומנטרי, אתה מחפש. שתוק! לא מדברים ככה על כלבים, זה לא פוליטיקה. תראה, אני, בוא נגיד, בדרך כלל אני רוצה שיש לי נטייה, כאילו, יש פרדיגמות שלפעמים צריכות רענוע, הרבה דברים. במיוחד, אתה יודע, אני חושב שהתפקיד, או לא תפקיד, אני לא תפקיד, אבל מה שאני עושה לפעמים זה לרענן, נגיד אז הפרדיגמה הייתה, סמים זה רע. אין מצב שסמים יכול להיות טוב. אבל לא. תבין, אחרי זה נגיד, וככה המשכתי, כאילו, משהו, יש לי משהו באופי שלי שגורם כאילו ללכת נגד הזה, או לרענן קצת את הפרדיגמות, להכניס פרדיגמות חדשות למי ש... לבחון את הקונבנציה החברתית, את המיינסטרים. אולי אפשר להגיד שאם יש מיינסטרים, אז אתה תלך לבדוק כאילו מה יש דווקא לא במיינסטרים, או בצד, או מימור, או כנגד הזרם. כן, בוא נגיד, נגד הרוח יותר כיף. כן. מבחינת הזה.
אז על איזה סרט אתה עובד עכשיו? עכשיו, תראה, אני בקטע הזה יצא לי כמה סרטים, באמת, כמו גם באותו סרט, נגיד, היה פצצות שהיה על דבר, שאסור היה לדבר על סרטים, אחר כך ב-11 שנים אחרי זה היה תפקות אבות, שגם היה משהו שאסור להגיד, וזה, וככה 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 היום הוא נהיה קונבנציה. הסרט הבא באמת מתעסק עוד בטאבו שאסור לדבר עליו, כל נושא של הזונות וחשפניות וכמה זה עושה, ואני גם מקווה שצריך לשנות את הפרדיגמות של אנשים בנושא הזה, שהוא באמת גם עכשיו נהיה מאוד איזשהו מה שאסור לדבר עליו, וכאילו, אתה יודע, מאוד מזכיר את הסיפור של הטאנס, והראיה שחשפניות הפגינו ושהטאנסרם הפגינו לתוך עד כושל, תנו לרקוד בשקט, כבר איזה סט שני שיש לי אנשים שמבקשים שיתנו להם לרקוד ברפואה. כן. זאת אומרת, באיזשהו מקום הגיבורים שלך זה אנשים שדורשים את איזשהו חופש, איזשהו רצון להחליט על עצמם. כן. אני כאילו בעניין הזה, מה שפחות שהמדינה תיכנס לה, בעניין הזה אני מאוד רפובליקאי, המדינה צריכה להתערב מה שפחות בחיים של האזרח, מה שכאילו יש לך את הזכות על התודעה שלך, כאילו המדינה לא יכולה להחליט לך על התודעה, אם זה יותר רומה של חסכונות, אם זה פסמים או הורות, או אתה יודע כל דבר. להבדיל מהרבה אצלנו שזה, אני לא סוציאלית, אני לא מאמין בקהילות ובכל הדברים האלה שאתה יודע, שנסים להנדס את החברה לכיוון מסוים ונכון וטהור ונקי, וזה בדרך כלל פתח לצרות. כן. טוב. אז מקווה שכל הסרטים שלך ככה הצליחו להיות רלוונטיים גם 20 שנה אחרי. אני מקווה מאוד. אם לא 20, אז 200 או 2000. תראה, אני אומר, כשהסרט זה צולם, ברק היה ראש ממשלה. וואו. מי? אהוד ברק. אה, הוא עם הזקן. הוא עם הזקן. והיום זה, היום ברק שוחר סמי, מוכר גם, אוקיי? ואז הוא היה ראש הממשלה שהכניס את כל הצעות המסיבות, ואז אותו תקופה נכנסו אנשים על גס לכל. אז אתה יודע, הדברים משתנים, כאילו, בוא נגיד. The times they are changing. The times they are changing. All the time. עוד משהו שתרצה. אז איסרי, תודה רבה שאירחת אותך. תודה לך, אהרון, שהסכמת על... בוא נראה אם יש לנו שאלות. יש אנשים עוד מה להגיד כאן. לא, אבל נהניתי מאוד לדבר איתך. אתה נצא עוד איתך. אז תודה רבה. עוד משהו שתרצה להגיד? לא. אוקיי, אז תודה רבה. תודה רבה, דוק אביב. היה כיף להתארח פה, להתארח אצל איסרי. מי שעוד לא ראה, שיראה, תראו את כל הסרטים שלו, ותראו עוד הרבה קולנוע דוקומנטרי, בדוק אביב ובכלל.